זה לחשוב. ושאול המלך מגיע לאותה מערה, והוא נכנס לאותה מערה. אבל הוא לא יודע שדוד המלך נמצא בתוך תוכי המערה. והוא הולך לישון. ומסתכל עליו שר הצבא שלו של דוד המלך ואומר לו, הנה היום אשר נתן השם את אויביך לפניך, הנה זה הזמן שלך, זה התור שלך עכשיו, תחזיר לו על כל מה שהוא עשה לך כל החיים, זה הזמן שלך עכשיו להכות אותו, אם לא עכשיו אני לא יודע מתי, עכשיו תהרוג אותו. אבל דוד המלך עליו השלום, כמה שהוא רחוק מנקמות, שלום צדיק, כמה שהוא רחוק מתינה, הוא לא יעשה את זה לזבוב, הוא לא יעשה את זה לשום אדם בעולם. מי שלח ידו במשיח השם וניקה, הוא אומר לו, חלילה לי לשלוח ידי, אני לא יעשה לו את זה, אני לא יעשה לו את זה, לא יודע, הוא הציק לי, הוא לא בסדר, לא יודע מה עובר עליו, סוף סוף גם הוא חמי, אבל אני לא אעשה לו את זה. אני סיפרתי ביום ראשון, בליל שבת, ניגש אצלי איזה בחור, אמר לי, תשמע כבוד הרב, אתה חייב לעזור לי, יש לי איזה שכן, שמתי כמה דברים במקלט, כל פעם הולך, מביא לי מעירייה, תוציאו לו, כן לא תוציאו לו. אני לא יודע, אני אגיד לך מה אני רוצה לעשות, הוא יש לו הרבה חריגות, די, אני מתחשק לי להרים את השפופרת 106 ולגמור את הסיפור. שהוא קצת ירגיש מה הוא עושה לי. באמת זה כואב לי שמוע סיפור כזה, ושאלתי אותו, הוא מזיק לך, זה פגע לך בממון? אמרתי, לא, לא ממון, אבל מציק. הוא חושב שהוא בעל הבית, מזמין לי עירייה כל שני וחמישי, בואו תפנו, בסוף הם רואים שאני בסדר, הם הולכים. אמרתי לו, תקשיב לי, אהוב שלי, אתה אל תהיה כזה. אנחנו לא כאלה. בוא תהיה קצת דוד המלך. בוא תהיה קצת, קצת. בוא תהיה דוד המלך. זה מציק, נכון. אבל כדאי לך להיות דוד המלך, תאמין לי, 5 דקות. ויקום דוד אומר את התורה, ויכרות את כנף המעיל אשר לשאול. רק חתך לו חתיכה אחת מהבגד להגיד לו, אדוני המלך, אני הייתי פה. חמי, אני ישבתי פה. אני יכולתי לעשות לזה סוף, אני לא רוצה, אני רוצה שלום, אני איש של שלום. אני רוצה לשבת איתך יחד בסלון. אני רוצה להיות חבר שלך, אני שכחתי, דף חדש, בני אדם אנחנו. רוצה לשבת איתך בסלון. הייתי פה? יכולתי? לא עשיתי. תראה את הלב שלי נקי. שמואל הוא בסדר? הוא בסדר. אומרת התורה, ויחלב דוד אותו, דוד המלך יוצא משם. ויחלב דוד אותו, כואב לו הלב. יש לו נקיפות מצפון אשר קרת את כנף המעיל אשר לשאול. יש לו איסורי מצפון. ויחלב דוד אותו. על מה, ריבונו של העולם? אתה הכי בן אדם בעולם שיש, אין בן אדם כמוך. אנשים 70 שנה בעולם, 70 שנה פה על האדמה, לא זוכים לדבר כזה. אתה הכי בן אדם שיש בעולם. אתה הכי בן אדם. אתה הכי צדיק. רבי דוד, על מה כואב לך הלב שלך? על מה יש לך נקיפות מצפון? מה ויחלב דוד אותו? מה מכאיב לך? עוברת הגמרא, הגמרא אומרת, יש פה סיפור שאתה לא יודע. יש פה סיפורים אחרים. דוד המלך, שהוא נכנס למערה, הוא קראת לו את כנף המעיל, הוא קראת לו את הציצית שלו. את הציצית של חמיב. ואומרת הגמרא, אמר רבי נחמיה, מלמד שביטלו במצוות ציצית שעה אחת. זה מה שכאב לדוד המלך. אני לקחתי לו מצווה. אני יכולתי אולי לחתוך לו מהגופייה, יכולתי לחתוך לו מהשרבול. למה דווקא מהציצית? איזה גמרא זאת, סליחה?
לא זוכר הנגמרות עכשיו איפה זה. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם שהכל נהיה בדברו. מי זה שאל? בלי נדר, בלי נדר, תזכיר לי שבוע הבא, אני אסתכל בסיכומים שלי, אני אראה איפה זה כתוב, טוב? הרב, כי אני כל כך מתרשם, אני רוצה להשתמש בזה, כשאני מדבר עם אחרים, שמה ישאלו אותי, איזה גמרא, אז אני אגיד לך, אתה תגיד להם, שאלתי את הרב, הוא גם לא זכר, תגיד להם ככה. אין כמוך. לא, לא. ויחלף דוד אותו. לא רציתי לקחת לו את החיים, אומר דוד המלך. אבל לקחתי לו משהו יותר גדול מהחיים. אני לקחתי לו משהו שאף אחד לא יכול להחזיר לו את זה. גם אני לא יכול להחזיר לו את זה. אני לקחתי לו חיי עולם. אני לקחתי לו חיי עולם הבא. אני לקחתי לו חיים. ידידים, אנחנו באמת, אני חושב, אני לפחות חושב על עצמי, אני מאמין שהרבה יודעים מרגישים את זה, אנחנו לא באמת מעריכים, מבינים מה זה מעלה של מצוות. אם זכית, אני חושב, לא משנה איזה מצווה, אם זכית היום לעשות מצווה, אתה צריך לשמוח יותר אם היה לך יום טוב בעבודה, בפרנסה, בעסק. תאמינו לי. למה? כי כסף, עומר, כסף בא, כסף הולך, ככה זה. כסף זה דבר חולף. כל אחד יודע בחיים שלו כמה כסף היה לך, איפה הוא עכשיו, אין אותו. כסף זה לא דבר שנשאר. אבל המצוות שתעשה, המצוות שאתה תעשה, המצוות שאתה מקיים עכשיו, היום שעשית, לא יודע, נטילת ידיים, זה לעולם לא ילך לך. היא תהיה לך תמיד שם המצווה הזאת. היא תהיה לך כאן, היא תהיה לך שם. אם יש לך מצוות בידיים, אתה צריך להיות, אני חושב, הרבה יותר שמח אם היה לך היום מהלך טוב בעבודה. אם הגדילו לך את המשכורת, זה יולך, זה הולך יום אחד. הגדילו את המשכורת, זה ילך על ספה, היא תלך יום אחד. מה שעשית היום, כל מצווה שיש לך בידיים, זה לא ילך, זה יישאר לך לעולם. אתם יודעים, חכם עובדיה, עליו השלום, אולי ממנו נלמד כמה מצווה, שלום צדיק, כל הכבוד לך, כל מצווה שיש, נטילת ידיים, אפילו תבילת כלים שעשית היום, ברכות שאתה מברך, זה יעמוד לך, ברכה שברכת היום בכוונה, זה יום גדול בשבילך, זה יעמוד לך, זה יעמוד לילדה שלך, זה יעמוד לעולם הבא שלך. הוא חכם עובדיה, זה מפורסם שהוא היה מאוד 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 זהיר בימי הברכות, מאוד. במיוחד ביום שבת, שקשה להשלים מהברכות, אז הוא כל יום היה, כל שבת, הוא היה, הבן שלו הרב יצחק, הרב ראשי אומר, הוא היה סופר את הברכות. לפעמים הוא אומר, היית ביום שבת, אומר לו, סבא, איזה מספר אתה? היום אחרי עכשיו 67. איזה גאונות, איזה חוכמה, איזה צדקות. והוא היה נזהר מאוד מאוד לעלות עליית מפטיר, להשלים ברכות. תמיד הוא היה עולה מפטיר בשבת, כדי להשלים את הברכות שלו. וגם הרבנית עליה השלום, היה איזה גנן, שהיה מביא לה, רבי שמעון תשמע טוב, היה מביא לה כל שבוע, היה מביא לה בסמים, הנה בסמים לגעגע. אבא של הרב, הנה אשריך. היה מביא לה כל שבוע בסמים, אומר לה, זה תתני לרב. באמת הרבנית הזאת, גם ביום ראשון דיברתי על זה. אפשר לדבר עליה שעות, היא מסרה את עצמה רק לתורה. היא נתנה את החיים שלה לתורה הרבנית הזאת. זאת רבנית, היא לא הייתה רבנית רגילה. איש החכם עובדיה היה חולה, היה תקופה שהוא היה חולה מאוד. והיא ישבה ליד המיטה שלו, וחכם עובדיה חולה והוא שומע אותה. היא אומרת, ריבונו של עולם, אם יש פה שאלה, אם יקרה לאדם הזה, מה, יקרה לו משהו, שיקח אותה. אל תשאיר אותי פה, היא אמרה. תיקח אותה. ריבונו של עולם, אם יש שתי ברירות בעולם, או אני או הוא, ריבונו של עולם, תן לאדם הזה לחיות, אתה צריך אותו יותר ממני כאן בעולם. אני מסכימה למות, קח אותו, קח אותה. אתה רוצה, הרב מבריא, יום יומיים שלוש, הרב עומד על הרגליים, אחרי שלושה חודשים הרבנית חלתה, חולי, לא היה צפוי, היא נפטרה מהחולי הזה.
הרב אומר בשבעה לילדים שלו, תדעו לכם, אמא שלכם נתנה לי את השנים שלה. שומע שמואל? זאת הרבנית. את החיים שלה, חיים, חיים! את החיים שלה היא נתנה לתורה. היא הייתה הולכת כל יום שישי לגנן, הגנן הזה מביא לה את הבשמים, מביאה לרב שהיא נפטרה. אותו גנן הפסיק להביא את הבשמים. כנראה הוא התבייש להיכנס לרב להביא לו את הבשמים. אז הוא הפסיק. שבוע, שבועיים, חודש, חודשיים. אחרי תקופה הוא מגיע לרב ואומר לו, הרב, הנה הבשמים שלך. שמע אפרים, שלום עליכם. הרב מסתכל עליו ואומר לו, ברוך הבא, איפה היית חודשיים שלוש? אמר לו, אני התביישתי קצת לבוא לרב, לא נעים כל כך. אמר לו, אז איך קיבלת אומץ? אמר לו, אתמול חלמתי את הרבנית. היא באה בחלום, אמרה לי, איך אתה מפסיק לבעלי את הברכות שלו? תקח לו את הבשמים, אתה מפסיק לו את הברכות שלו. זה חסך. תחשוב שאתה אומר את המילים. ברוך אתה השם, המילים האלה, אלוקנו מלך העולם, תראה כמה זה חשוב בשמיים, כמה ברכת ברכות, הרבי דוד, ברכת כמה ברכות, אתה יודע כמה זה חשוב באמת, אתה יודע כמה זה חשוב בשמיים, זה חשוב שיכולים לקחת נשמה שם, להביא אותה לאיזה גנן, גידו, לך ת, ת, תשלים לי את הברכות האלה, זה חסר לי. הלוואי שאנחנו באמת נדע כמה, כמה, כמה הערך של המצוות, אתה לא יודע מה זה, מה הערך של מצווה שיש לך ביד. ישבע עולמות. כל מצווה שיש לך, לא יודע איזה מצווה אתה מחזיק, לא משנה איזה. כל מצווה שהיא ביד שלך, ישבע עולמות, אתה זוכה לקיים, אתה זוכה לעשות, תשמור עליה, לעולם אל תאבד אותה. כי זה הדבר הכי יקר שיש בעולם היום. מצווה, עשית, קיימת, אל תאבד את זה. אין יותר יקר מזה. אין. יש לך שיעור תורה, אל תאבד אותו. זה לא יחזור. אין לו תמורה אם הוא ילך. אני קראתי שבוע שעבר מעשה על איזה פלוני בבני ברק, יש לו חנות של שטיחים. איזה בן אדם מאוד מעניין, הוא כל יום מסיים את ה... סוגר את החנות שלו, ככה כמו יתרו, סוגר, בא, לא אכפת לו משום דבר. סוגר את החנות, שמונה, ובשיעור שלו התהפך העולם, ובשמונה בשיעור. כל יום תראו אותו 5-8 כבר הוא נמצא, סוגר את החנות בערך 20-8, 25-8, יוצא. יום אחד נכנס איזה מישהו שעה 7, נתן לי את השטיח הזה, תוריד לי אותו, לא, לא, תביא לי את זה, תוריד לי את זה גם, לא, תביא לי גם את זה, תחיל לשגע אותו. אמר לו, אדוני, אין לי בעיה. אני הצדיק צוחק. אין לי בעיה, אבל 7:45 אני סוגר, תזדרס. תוריד לי, תרים לי, תקפל לי, תביא לי, תוציא את הניילון הזה, תביא שם. נהיה 25:45. לא, תקשיב, אדוני, זה גם בקופה, ייקח זמן, אני מעכשיו תתחיל לקופה, אם לא, אני... רגע, תן לי, תן לי, תן לי, תן לי, הגיע 7:45, אומר לו, אדוני, סליחה, תניח את כל זה פה, החוצה, מחילה, מצטער. אני צריך ללכת. מה צריך ללכת? איזה סחורה יש לי כאן, רגע. אמר לו, אני אמרתי לך, אני כבר הכנסתי את הדברים, אתה רואה, אני בא לסגור את החנות, אני מצטער. לא, כן, לא, ויכוחי, מי זה בעל הבית שלך? תן לי לדבר איתו, זה חוצפה. מי זה בעל הבית שלי? אני בעל הבית. אני מבקש ממך יפה, אתה יודע מה? אתה רוצה לשחרר את הדברים, אני אשמור לך אותם, תבוא מחר, אני אתן לך. אני, יש לי שיעור תורה, אני עכשיו גם בדקה שאני מתווכח איתך, זה בעיה. אני מבקש ממך, תצא בבקשה. אני מצטער. הוא יוצא החוצה, אומר לו, תשמע, זה לא יפה, כן, יפה, בא לסגור את הדלת, אומר לו, תקשיב. טוב, אני אגלה לך, לא באתי לקנות שום דבר, אני מצטער, אני פקיד של מס הכנסה. אתה עלית בהגרלה, במחשב, היינו צריכים לבדוק אותך. אני רוצה להגיד לך, אדם שמעניין אותו רק תורה, לא רענן אותו כסף, אני אין לי מה לבדוק אותו. אתה עברת את הבדיקה בהצלחה, הוא אמר לו. אתה לעולם לא תפסיד מזה. אתה לעולם, לא משנה מה, אתה לא תפסיד. אני חושב 20-30 אלף.
אם זה ברכת המזון שאתה מברך, לא משנה איזה מצווה, ברכת המזון, ואם זה שאתה קם מפני זקן, או שאתה אפילו מבקר את ההורים שלך. אתה יודע מה זה מצווה לבקר הורים? אתה יודע מה זה? זה לא חוזר. הגמרא אומרת, תקשיב טוב, הגמרא אומרת שאדם לא עליכם, שנפטר לו אחד מהקרובים, צריך לקרוע קצת את הבגד. אבל אם נקרע לו, אם חלילה נפטר לו אבא או אמא, צריך לקרוע עד הלב שלו. עד שמגלה את ליבו. הוא צריך לקרוע את כל הבגד. ושולחן ערוך כתב, זה קרע שלא מתאחל לעולם. כולנו מבינים למה אדם קורע על אבא שלו ואמא שלו יותר, למה? כי האובדן מאוד גדול. אבל הירושלמי כותב טעם אחר. אומר הירושלמי, ולמה הוא קורע קרע כזה גדול? אומר הירושלמי, מפני שקורע על מצוות אביהם שלא תשוב לעולם. זה משפט זה. אתמול היית נכנס, רק התקשרת לאמא, אמרת לאמא בוקר טוב. שמחים לך בשמיים. הלכת לבית, פתחת את הדלת, אבא, מה שלומך אבא? אתה חשוב בשמיים, אתה עכשיו מקיים מצווה מהתורה. מזקת לאבא לשתות, אתה עכשיו מלך. ברגע שההורים הלכו, כל המצוות האלה, כל היופי הזה, כל האהבה הזאת להשם יתברך, כל זה הלך איתם ביחד. כל מצווה שיש בעולם, אנחנו לא יודעים כמה אנחנו צריכים להיות שמחים בה, שמוח בה, לאהוב אותה, זה דבר שלא ילך. זה יישאר שלך לעולם, אפילו התפילין שלך. אני לא יודע כמה אנחנו מעריכים תפילין, כי כל יום אנחנו מניחים. אתה יודע מי באמת מעריך? אלו שפעם בי, יצאתי מהבית כנסת לפני איזה שבועיים שלוש, ואולי קצת יותר היה חודש, אמר לי מישהו, אני חייב לספר לך משהו, גיסי, הוא נהג הסעות. שמע שמואל. הוא נהג הסעות גיסו. הוא לקח בית הספר, ככה, לא ששומרי תורה ומצוות, לקח אותם לאיזה טיול, הגיעו לאיזה מקום, היה שם בחור אחד, אמרו לו, בוא תניח תפילין. אמרו, לא, תעזבו, נו, תניח תפילין, מה יש לך? טוב, תביאו לי תפילין, אני אניח, הרבה זמן אני לא הנחתי. אומר הנהג הסעות, אני שומע את כל הדו-שיח שלהם, משכנעים אותו, הוא מניח. זה שהניח לו את התפילין, אומר לו, אתה צדיק, אתה עכשיו הנחת תפילין, הרבה זמן הוא הנחת, תברך אותנו. אני אברך אותך, תפסיק, נו. הוא תברך אותי, נו, אתה הנחת תפילין. בסוף הוא עמד, אמר, אתה יודע מה? עזוב, הנהג הסעות הזה, אמא שלו חולה. היא כבר קיבלה איזה חולי לפני חצי שנה, יש לה משהו ברגליים, לא יודעים מה זה? תגיד שאמא שלו תהיה בריאה. הנהג הסעות הסתובב, אמר לו, תעשה טובה, באמת, בשביל אמא, תברך אותה. אני אברך את אמא שלך, כן, רק תגיד, פלונית בת פלונית, שתהיה בריאה ושלמה, תעמוד על הרגליים. מה אכפת לך? והנה, מי ענו אמן? אמר, טוב, קיפל את התפילין, אמר שפלונית בת פלונית, שתהיה בריאה, אמן. המשיכו, הכל בסדר. הנהג הסעות הזה, זה גיסו שזה שאני מתפלל איתו. אומר לי, תשמע, הוא מתקשר הבוקר לאמא שלו, אמא, בוקר טוב, מה נשמע? הוא אומר, אתה לא תאמין, היא בוכה. אני קמתי בבוקר היום, אני עומדת על הרגליים. הוא אומר לה, את צוחקת עליי. אומר לה, אמא, אני לא צוחקת, אני אומרת לו, אני לא צוחקת עליך, אני קמתי היום בבוקר, אני עומדת על הרגליים. תפילין של בורא עולם. זה הרופא הכי גדול שיש. על הכל תוותר. על הכל תוותר. רק על המצוות שלו אל תוותר, תאמין לי. על גרגיר של המצוות שלו אל תוותר, אפילו לא על נטילת ידיים. לא אומרת הגמרא, רבי עקיבא עליו השלום, חפשו אותו בבית האסורים. היה עצור בבית המעצר 40 יום. היה רבי יהושע הגרסים, הבינו נטלה. כל יום הבינו נטלה, הבינו לשתות מים. יום אחד אומרת הגמרא, כולכם מכירים את המעשה, נכנס שומר בית המדרש, שומר רבי יהושע הגרסים, נכנס עם המים, אמר לו שומר הפתח, רגע. לאן זה? אלו, מה זה? לרב, זה מים וקצת נטילת ידיים, שישתה, ומאתמול לא שתה, 24 שעות.
אני אומר, כן, אתה הבאת פה הרבה מים. למה הרבה מים? הרב שלך, אתה יודע בן כמה היום? הרב שלך בן 120, אתה יודע את זה? בן 120, אני ראיתי סקנים כמה הם שותים. הוא לא שותה את כל זה. אתה הבאת פה הרבה מים, אני יודע מה הסיפור שלכם. אתם מסוכנים, אתם החרדים. אתם מכניסים שמיים, אתם מתבטח שם לחתור בית האסורים, אתם שם רוצים להוציא אותו מלמטה, היו כאלה כבר שעשו את זה. תן לי את הנטלה שלך, בבקשה. שפך לו שלושת רבע, שיר לו רבע. הצטער צער גדול רבי יוסף הגרסי. ונכנס אצלו אצל רבי עקיבא, רק ראה את המים, כמעט פרחה נשמתו, אמר לו, רבי יהושע, אתה לא יודע אני שנשמתי תלויה בנשמתך וחיי בחייך? אתה לא יודע, אני צריך לשתות, אני לא שתיתי 24 שעות, חסר לך מים? אמר לו, לא, הרב שפכו לי, סיפר לו את כל הסיפור. עובר כמה רגעים, הוא רואה את רבי עקיבא, לוקח את הנטלה, נותן לי ידיים, אחת, שתיים, אחת, שתיים, אחת, שתיים. אמר לו, הרב, אין לך מים לשתות, הרב שכח. אמר לו, לא, אני לא שכחתי. לא נורא, אני אשאר צמי. אני כל החיים שלי, 120 שנה, אני לעולם לא פספסתי נטילת ידיים. עכשיו בימים האחרונים שלו, אתה רוצה שאני אפספס? לא פספס. נטילת ידיים בין 120. תן לי את הדקות האחרונות שיהיו הכי יפות. אני לא יודע באמת כמה אנחנו מעריכים מצוות שעשינו היום. באמת היום שמח, אתה עכשיו יושב בשיעור תורה. אתה באמת מבין שאתה עכשיו עשיר, חרבי דוד? את האמת, אני חושב שאתה לא מבין. סלח לי. אנחנו לא מבינים. אתה יודע איך אני יודע? כי אני ראיתי אנשים שמצאו $2,000 ברחוב, איך הם נראים. ו$2,000 הולך. מחר האישה תגיד לך, בוא תקנה לי סלון. זהו, נגמר, הלכו $2,000. נגמר. תשלום ארנונה אחד, מים אחד גדול, ומי שיש לו יונקרס, הגז שלו, יאללה. ואם איזה אחד אמר לי, נסעתי לטיול, אשתו אמרה לו, טיול רוצה בחוץ לארץ, חזר, 40,000 שקל שבוע. נו, זה מה? ואתה שיעור תורה שלך, עכשיו מישהו ייקח לך אותו? זה נשאר, די, זה שלך. רבי שמעון, אתה מלא, אתה מלא. אתה מלא, אני מקנה בך, אני... אתה יודע, תשמע משהו, אתה לא שמע, אתה נספר לך משהו בשבילך. גם אגב, זכיתי השבוע לדבר עם הבן שלך, זכית. טוב, אני דעתי שאתה תזכה, אבל זכית, באמת. תמיד חכם, רמה מעלה, זכית רבי שמעון. זה השם מפצה אותך, תדע לך. לא כל אחד יש לו ככה את הסבלנות לשבת כל היום, ועם האצבע כל שנייה שם מתחת לארון, אני לא יודע מה אתה עושה שם אפילו, תאמין לי. גם תגיד להם, יחליפו לך את זה, כל זה ישן, יעשו לך חדש. אולי תגיד להם, יתקדמו היום האנשים. כן, צדיק גמור זה. תשמע משהו מאוד מעניין, לפני שנתיים. היה אדם ששחררו אותו ממעצר בארצות הברית אחרי 8 שנים בכלא. במרוול הצמא עשו עליו כתבה שלמה. קוראים לו הרב רבי מרדכי רופשטיין. זה אדם, מה הסיפור שלו? הוא השתחרר לפני 2 שנים. הוא ישב בכלא האמריקאי. אדם ירא שמיים. זקן יורד על פי מידותיו. הוא היה לו את המשחטה הכי גדולה בעולם. רופשקין, רופשקין. רובשקי, נכון, רובשקי, נכון. עלות המשחיתה הכי גדולה בעולם, יצור בשר, ועד שיום אחד, כנראה, היה בעיות של עלמות מס קצת, כנראה, מה שטבעו אותו שם, הוא נפל על שופטת מאוד... עסיק קטינים, עלמת מס, מה שכתוב שם, לא משנה מה. ונפל על שופטת מאוד אנטישמית. ותקשיב אותו, והיא גזרה לו 28 שנים בכלא. 28 שנים בכלא האמריקאי. אתה יודע מה זה 28 שנים בכלא האמריקאי?
הוא מספר שם, אני ישבתי לקרוא את כל מה שהוא סיפר, זה לא להאמין. הוא אומר, אתה יושב בחדר שתי מטר, שתי מטר על שתי מטר עם עוד שתי רוצחים, שתי רוצחים איתו, אתה לא יכול לזוז, כמובן בית הכיסא באותו מקום, והוא אומר, אתה לא יודע גם שם אם אתה ממשיך לחיות איתם. הוא אומר, יושב שם איזה כנעני גדול כזה, הוא לא יודע מחר מה הוא יחסה איתו. ושם הוא מספר על המסירות נפש שהוא מסר באותו חדר, איך הוא היה קם בבוקר, ארבע הבוקר, רק קורא תהילים, והיה מבקש מהם, אני מבקש פסח עכשיו, הוא ניקה לפסח את התא שלו, כמה יש לנקות התא, אני לא יודע, שתיים על שתיים. אבל ניקה אותו, אמר לי, אני מבקש רק אם אתם אוכלים, תאכלו בחוץ, תחשוב, אומר את זה לאיזה רוצח, אני מבקש לך, תאכל לחם בחוץ. הוא קיבל את זה. אמר לו, קיבלתי, בסדר גמור. אמר לו, אפשר עוד משהו? אמר לו, כן, אמר, תראה, אני קם בבוקר, קצת האור דולק, אני רוצה לקרוא תהילים, זה יפריע לך? חשב, אמר לו, תקרא, נראה מה יהיה איתך, תקרא. אומר, בבוקר אני קורא תהילים כל בוקר, פתאום הוא מתעורר, זה הרוצח הזה. והוא אומר לי, מה? אמרתי לו, מה? הוא אומר, תרים את הקול קצת. אמרתי לו, להרים את הקול או להוריד את הקול? אמר, להרים, אתה קורא תהילים, אתה עושה לי טוב, תקרא, תקרא, תקרא תהילים. הוא מספר שם על המסירות נפש שלו, ברוך הבא כבוד הרב. הוא הגיש 9 פעמים חנינה. בארצות הברית אפשר לקבל, בקש עד 9 פעמים חנינה מהנשיא. הוא הגיש, סליחה, 8 פעמים מאובמה, הוא לא קיבל. דחה לו את זה, דחה לו 8 פעמים. זה הנשיא, דחה לו את החנינה, נשארה לו חנינה לבקש פעם אחרונה, הוא שלח מכתב לרב קניבסקי ולרבי דוד אבו חצירה, הוא שאל אותם לבקש עכשיו, זה הפעם האחרונה, אם לא ישרו, זה עוד, עברו 8 שנים, זה עוד 20 שנה. זה למות בקבר שם, בכלא. שלח לו רבי דוד אבו חצירה, תבקש. בדיוק התחלפו הנשיאים, אובמה וטראמפ, גם הרב קניבסקי שלח לו, תבקש חנינה. שלחו חנינה, זה היה ערב חנוכה. הוא שלח חנינה לטראמפ, הוא לקח עורך דין שינסח לו משהו מאוד מאוד ככה יפה. תראה, לא עשיתי, כן עשיתי, לא יודע. גם אחר כך, אגב, מצאו שהשופטת, היא הייתה נגועה בדבר בממון, תפסו אותה, זה משהו מאוד מעניין. ערב חנוכה, פותח סוהר את התא שלו, מכתב, הוא פותח אותו, אתה יודע איזה רגע זה? זה... אם כתוב אתה יוצא, יצאת, אתה לא יוצא, זה עוד 20 שנה פה. אני לא יודע איך אפשר לפתוח מכתב כזה, לא להתעלף. הוא פתח את המכתב, והיה כתוב שם, ש... שלא התקבלה עתירה. הנשיא טראמפ החליט שלא לקבל את העתירה שלך, אתה תצטרך להישאר בכלא וכו', נגמר, סגרו את התא, נגמר, שכחו אותו שם. זה היה... תחשוב, חנוכה, ליל חנוכה זה היה. תחשוב כמו הימים האלה, לפני 2 שנים. הוא מספר על אותם רגעים שהיו הרגעים הכי קשים בחיים שלו. ועד עכשיו אתה סומך על סוללה של עורכי דין שאומרים לך כל רגע אולי נצא. עד עכשיו סמכת אולי על הנשיא טראמפ, עכשיו אין אף אחד. ריבונו של העולם, נשארתי רק אני ואתה. וזה נראה לא טוב. זה נראה, אין מכתבים, אין עורכי דין, אין עם מי לדבר. הוא מספר שהוא התחיל לבכות, ריבונו של העולם, היה לי אנשים, עכשיו יש לי רק אותך, אל תעזוב אותי. אני יכול למות פה חלילה רק מהמלאך הזה עכשיו, אני לא יודע איך אני קם מזה. תוציא אותי, ריבונו של העולם, אומר באותו רגע שאני בוכה דמעות, נזכרתי בחוזה מלובלין. חוזה מלובלין אומר, אשליך על השם יהובך ויכלכלך. הוא אומר, יהובך, זה כמו המסע שלך, הכוס שלך. הוא אומר, החוזה מלובלין, לכוס צריך להשליך השתדלות, אמונה ותפילה. כך אומר החוזה. השתדלות, אדם צריך משהו, השתדלות, אמונה, להאמין שהקדוש ברוך הוא יעזור, ותפילה. אומר החוזה, אבל יש לפעמים זמנים שאי אפשר לעשות השתדלות, זה לא בידיים שלך. הילדה לא מתחתנת, הילדה לא נקלטת, זה בידיים שלי? לא בידיים שלך. אומר, השתדלות כבר אין. אומר, יהובך, זה הכוס הזאת שהיית אמור להשליך, להכניס בה אמונה, תפילה והשתדלות, אתה לא יכול להכניס שם? זרוק את הכוס על הקדוש ברוך הוא. בונו של העולם, אין לי להכניס בפלין כלום. קח את הכוס הזאת, סתדר איתה אתה. הוא אומר, ריבונו של העולם, הנה הכוס,
אין בה כלום עכשיו, לא מכתבים, לא עורכי דין. אתה ריבונו של העולם. אתה, רק אתה יכול להוציא אותי. דמעות, בוכה דמעות. אומר הרוצח הזה בכלא, יושב איתו, בוכה איתו. אתה עוד 20 שנה פה, תחשוב, רוצח, יוצא לפניו. תשמע טוב, הוא מספר, ערב חנוכה, א', ב', ג', ד', א', ו', ז', וזאת חנוכה, אסיר דופק בדלת, פותח את הדלת, קיבלת עוד מכתב. פותח את המכתב הזה, מזל טוב! אתה בחוץ! הנשיא החליט לחנון אותך. הוא מתקשר לאשתו דמעות, הוא מספר שם, זה ארוך, אני לא יכול לספר לכם, הוא שנתיים פה בארץ, חגיגות, דמעות, ואשתו אומר לה, תכיני מזוודות, אני בא. היא בוכה בטלפון, אומרת לו, אני אכין מזוודות 8 שנים, המזוודה מחכה פה 8 שנים, ללכת לגאול אותך, בחיות, ואיזה דמעות. הוא יצא משם, תשמעו איזה צדיק, הוציאו אותו משם, הוא בדרך חזר, אשתו מחכה לו בחוץ, ואתה אומר להם, רגע, תחזירו אותי בפנים, למה? אני לא ברכתי ברכת המזון, תחזירו אותי. אני חושב, אני לא הייתי חוזר, לך תדע מה יש שם אחר כך. ואיך בחוץ? חזר לתא, ברך ברכת המזון, יצא החוצה. הגיע, יצא, חזר, נשם, סיוטים בלילה בהתחלה עד שעבר. בסוף, תשמעו טוב. הוא התחיל לברר, איך הנשיא טראמפ בהתחלה אמר לו לא, ואיך פתאום אחרי שבוע כן. בסוף מה התברר? אתה לא תאמין, לא הוא ולא עורכי דין שלו ולא אף אחד. לא אף אחד. בארצות הברית, ילדים, לא עליכם חולי סרטן, נותנים להם, לילדים הסופניים, שנשאר להם חודש, חודשיים, שלוש, שמרחם, נותנים להם לבקש בקשה אחת מהנשיא. כל ילד בקשה מהנשיא הולך, אני רוצה שייט, אני רוצה מטוס, אני רוצה... היה שם ילד אחד יהודי, שמע טוב, הילד הזה הסופני, והוא בא לצאת באוטובוס של כל הילדים לנשיא טראמפ, האחות אומרת לו, אתה לא הולך. למה אני לא הולך? אומרת לו, אתה, לחץ דם שלך מאוד ירד, הספירת דם נמוכה, אתה לא יכול לצאת, אין, אי אפשר להוציא אותך, אתה יכול למות שם. תחיל לבכות, תחיל לבכות. אמר לו, אני הכנתי מכתב לנשיא טראמפ, אני הכנתי מכתב. אמר לו, תקשיב מה אני אעשה, אני פה אחות, אני דוקטור, תן לי את המכתב שלך, אני אלך, אני אתן לו את זה ביד. תן לי. לקחת את המכתב שלו, הגיע לנשיא טראמפ, הוא עבר עם כל אחד, מה אתה רוצה, אני רוצה זה, אני רוצה זה. אמרה הדוקטור לנשיא, יש פה ילד שלך להגיע, ספירת דם נמוכה, זה המכתב שלו. הוא פותח את המכתב, הוא לא מאמין. מה הוא רואה כתוב שם? הוא אומר, אדוני הנשיא, כבוד הנשיא, 1, 2, 3, רציתי לבקש ממך, בתור ילד יהודי, יש אדם שקוראים לו מרדכי רובשקין. הוא יושב בבית הסוהר כבר 8.5 שנים, לא יודע על מה ישים אותו, על העלמת מס, לא יודע על מה. יש לו אישה בבית, יש לו ילדים. ואני גם מכיר ילד אחד שלו, זה ילד מתוק מדבש, מחכה לאבא שלו. אני מבקש, אם לא בשבילו, בשבילי, תחנון אותו. תעזור הילדים שלו. די 8.5 שנים, לא ראו אבא. אני מתחנן, אם אני יכול לבקש משהו, אני מבקש את זה. הוא ראה את זה, הוא אומר לאותה רופאה, ואתה תקשיב, אני לא מאמין, כל פעם מחדש אני מבין מה זה העם היהודי. אתה רואה פה את כל הילדים האלה פה, זה ביקש אונייה, זה ביקש מטוס, זה ביקש משחקים, לא יודע איפה אני אביא לו את המשחקים האלה שהוא מבקש, כל אחד מבקש משהו, זה? הוא לא מבקש בשבילו בכלל. הוא מבקש על איזה יהודי שהוא לא קשור אליו, הוא לא מכיר אותו בכלל. הוא רוצה תחזיר אותו לבן שלו. הוא הלך משם לרובשקין, הוא ישב עם רובשקין, הטראמפ, יושב איתו 25 דקות. הוא אומר, תשמע, אני הכרתי אנשים בעולם, אדם כזה מיוחד, אני עוד לא הכרתי, אמר עליו טראמפ. זה מיוחד במינו זה. אני אומר, אני לא יודע למי לעשות כפיים כאן, לילד הזה, שזה מלאך, או לרובשקין, למחוא לו כפיים, אבל אתה יודעים למי אני הכי רוצה למחוא כפיים? השם יתברך. אתה יודע למה רבי דוד, כשאדם מתפלל מעומק הלב שלו, באמת, הקדוש ברוך הוא יכול להפוך את העולם הזה ברגע לתיאטרון בובות אחד גדול. ואם אני רוצה אני אביא לך ישועה דרך ילד חולה סרטן באיזה מקום ואני אזיז את טראמפ והוא יבוא עד אליך גם. תדבר איתי. אני אסיים, רק למה אמרתי לכם את כל הסיפור הזה?
כי הוא רובשקין, הוא לימד אותי משהו מאוד מעניין. הוא אומר שם בבית הסוהר, בית האסורים, מי שהיה לו בולים, בול, זה האדם היה הכי עשיר בבית הסוהר. למה? עם בולים היית יכול להשיג חבילות, חבילות של אוכל, חבילות של בגדים, רק אם יש לך בול. מי שיש לו שם הרבה בולים, עשיר. מי שאין לו בולים, עני מרוד, לא יכול להשיג אוכל, לא בגדים, כלום. אומר אנשים שאמרו בהם הרבה בולים, היו עשירים. אומר, אבל הסתכלתי, ברגע שהאדם יוצא עם הבולים האלה, הוא יוצא החוצה לאוויר העולם, שקל לא שווים הבולים האלה. שמה? מיליונר. יוצא עם הבולים האלה לשוק, מה אפשר? זרוק אותם לפח. אומר, וחשבתי פתאום, אני רואה כסף בעולם הזה, פה אתה יכול לעשות איתו מה שאתה רוצה, אתה חושב. שתגיע לעולם האמיתי, שתצא לעולם האמיתי שם, לעולם הבא, הכסף הזה זה כמו הבולים, שקל לא שווה. אין מה לעשות איתו. שקל לא תקנה בו אפילו. מצוות שלך משארו לך לעולם, השם יהיה בעזרנו, ברוך אדוני לעולם, אמן ואמן, חזקים.